טוב, שלום לכולם, ערב טוב. Is there anyone here who doesn't speak Hebrew? אוקיי, נדבר בעברית. שלום, שמי אורי אלון. אני פרופסור פה בביולוגיה. התחלתי ב-1999, כבר הרבה שנים. והיום אני רוצה לעשות איתכם שיחה על הצד הרגשי של המדע. זה נושא שכמעט לא מדברים עליו. אבל הוא מאוד חשוב שנכנסים למחקר, כפי שתראו. רק אני רוצה לדעת מי אתם, כמה מכם מפיזיקה? זה, אני גם עשיתי תואר ראשון בפיזיקה, גם תואר שני, גם דוקטורט, ואז עברתי לביולוגיה. כמה פה מביולוגיה? עכשיו אני גם. אוקיי, בערך שליש, ויש עוד? כימיה מכימיה? שתיים? רק שתיים? שש? איפה הכימיה? בואו, תהיו גאים בעצמכם, כימאים. איפה אתם? אתם עוד לא... הנה. אתם מכימיה? יפה. ברוכים הבאים. ומה עוד יש? אוקיי, אז בואו נראה אתכם. סביב. אוקיי, יופי. אבל מה שאני אגיד, אני חושב, הוא משותף לכל המדעים. פשוט נדבר על הצד הרגשי של המדע, ובגלל זה אני לא אשתמש בפאורפוינט, אני מצטער לאכזב אתכם. שמש בגיטרה כדרך להעביר אינפורמציה רגשית. אז נעשה כמה שירים. ונתחיל ישר בשיר שתופס איזשהו אימה כזאת שיש למדענים שעושים מחקר, שאתה חוקר, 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 ואז מישהו אחר מפרסם את התוצאות שלך. זה נקרא To be scooped. מישהו שמע את המילה הזאת פעם? הביולוגים? אז השיר הזה זה שיר שנקרא Scooped Again, זה שיר בלוז, ואני רוצה לבקש מכם להיות זמרי רקע. אז הטקסט שלכם זה Scoop, Scoop, אוקיי? זה נשמע ככה, Scoop, Scoop. ככה זה נשמע. I've been scooped again, Scoop, Scoop. אוקיי, בואו ננסה את זה. I've been scooped again. יופי של קצב, עכשיו נעשה פי שתיים יותר אמפליטודה, אוקיי? I've been scooped again. I'm in the library lab, check out what's on the slab. I'm running gel after gel, makes my life a real hell. I'm a receptor lizard, I'm a ligand wizard. Wrote this great new paper, gonna send it to nature. Went down to the library. זה, כתבתי את זה, שהייתי בפוסט ב-98, ועדיין היה ספרייה אז. זה היה מבנה כזה עם ספרים ש... Just to check out them journals of February, I've been scooped again. I've been scooped again. I've been scooped again. I've been scooped again. Oh, mama, can't you feel my pain? Heavens help me, I've been scooped again. Now I knew every flagella, yeah, I knew it real well. I could talk to the cella, cause I speak salmonella. Every mini prep got my full attention. Oh, to publish first, that was my intention. I went down to the library just to check out them journals of September 3. I've been scooped again. I've been scooped again. I've been scooped again. I've been scooped again. Oh, daddy, can't you feel my pain? Heavens help me, I've been scooped again. תודה על השירה. אז יש במחקר מדעי הרבה רגשות, פחד זה אחד מהם, שלפעמים בגלל אנחנו לא מספרים אחד לשני בדיוק מה אנחנו עושים, שאנחנו עושים לכנסים, נגיד, כאילו כל אחד שומר את הקלפים קרוב לחזה, שזה לא כיף, כי באנו למחקר, למדע, בעיקר בשביל לספר על מה אנחנו עושים וללמוד מה אחרים עושים, וזה צד אחד של המדע שהוא לא כך מדובר וחקור. אני אשתה לכם דוגמה. כשהתחלתי מחקר, בעצם התחלתי לעשות דוקטורט, זה היה פה,
ממש בקצה המסדרון הזה, שלום. אז הגעתי מתואר ראשון עם המון אמביציה כזאת, אמונה בצדקת הדרך, ואחרי בערך חצי שנה, הכל התמוטט. זאת אומרת, הרגשתי שאני תקוע לגמרי, שאין לי, שכל ההנחות יסוד לא עובדות, שזה לא, שלעולם אני לא אצליח. זה היה, כאילו, הייתי די, נכנסתי לדיכאון, לא התגלחתי בבוקר, היה לי קשה מאוד להתלבש כזה. עכשיו, זה לא שהיה לפעמים לא היה לי קושי בחיים, זה היה משהו מיוחד, כי הרגשתי שאני כאילו לא ראוי לעבור את סף התשער של מכון ויצמן, כי כל התואר הראשון למדתי, אף פעם לא למדתי שמדענים נכשלים בעצם. כאילו, המדע זה, שלום לכולם. בדיוק אני מספר על, איך, על הצד הרגשי של המדע, אז יכולים למצוא מקום טוב, נוח, רגשי כזה לשבת. כאילו, המדע זה שורה של צעדים מהשאלה על התשובה, ובגלל שהחוויה שלי הייתה כל כך שונה מאיך שלמדתי פיזיקה, זה היה ברור שאני לא יכול להיות מדען. וזה היה די מבאס, כי זה בעצם היה החלום שלי, להיות מדען, אז... אבל אחרי כמה... איכשהו, עם מספיק תמיכה, בתוך הערפל הזה הצלחתי לגלות משהו, שזו הרגשה מדהימה, לגלות משהו קטן על הטבע שרק אתה יודע. ואז התחלתי פרויקט שני, ושוב פעם, זה קרה אותו דבר, כאילו, התרסקתי ואז גיליתי משהו. ואז שאלתי את הסטודנטים האחרים שסביבי, כאילו, רוכנים על המכתבות ה... והם אמרו, כן, זה בדיוק החוויה שלנו, רק שזה כל כך שונה מהצורה שאנחנו לומדים. שפשוט לא סיפרו לנו בעצם איך זה הולך להיות במחקר. ואני חושב שזאת בעיה כללית שיש לנו. אני לא יודע, אולי זה השתנה. זה מתאים, איך שאני אספר, זה מתאים לחוויה שלכם או שלא? לא יודעים עדיין. לא, איך שאתם לומדים. מה? אתם עוד לא עשיתם, מישהו פה עשה מחקר? כן? קצת? אוקיי. יש לנו במדע מין... זאת אומרת, זה לא שידע, איך אני אגיד את זה? זה לא שידע על התהליך המחקר לא קיים. הוא קיים בהרבה תחומים, כמו בתחומים כמו חינוך או בתיאטרון אימפרוביזציה, ששם אני למדתי הרבה על תהליכים כאלה של יצירה, אבל אנחנו לא מספרים על זה לעצמנו במדע, בגלל שיש לנו איזשהו מיתוס כזה במחקר, וזה סוציולוגים שחוקרים את המדע יודעים היטב, והמיתוס הוא כזה. יכולים כולנו להסכים שאנחנו מחפשים ידע שהוא אובייקטיבי ורציונלי. אני חושב שזה דבר שכולנו יכולים להסכים עליו, אני כתוב פה אובייקטיב ורציונל. המיתוס הוא שהמחקר המדעי הוא רק אובייקטיבי ורציונלי. כמו... כאילו מחשב יכול לעשות אותו, נגיד כך. אבל בגלל שאנחנו בני אדם, ברגע שאנחנו מתייגים משהו כאובייקטיבי ורציונלי, אז אוטומטית הצד השני, הסובייקטיבי והאמוציונלי, מתויג כאנטי-מדע, או לא מדע, או מאיים על המדע. ובגלל זה אנחנו לא מדברים על הצד הזה בצורה, כאילו, בכנסים, בשיעורים, בהרצאות, בטקסטבוקים וזה. וזה יוצר, זה יוצר לנו הרבה בעיות. אבל כל מי שעושה מחקר יודע די מהר שאנחנו עושים מדע עם כל הצדדים השונים האלה. למשל, לדעת איזה שאלה לחקור, שאלת מחקר. כמו שעכשיו, אולי באולפנה הזאת, אם תצטרכו לחבר בין שני נושאים שונים וכו'. איך ליצור שעת מחקר? זה משהו שהוא רגשי, כי זה נובע מרגש של נגיד פלא או סקרנות על העולם, משהו, וזה גם מאוד אישי, כי כל אחד שלומד פיזיקה או כימיה או ביולוגיה מתעניין במשהו אחר.
וזה משהו שנובע ממשהו שאתם, באופן אישי וחד פעמי, אפשר להגיד, מוצאים שהוא מרתק. ואף אחד, וזה מה שאנחנו מביאים לשולחן כמדענים, זה כמו מין... איך קוראים לדבר הזה? טינג! כמו קולן כזה שנכנס לרזונס עם איזה תדר מסוים בטבע והוא שלכם. ורק כדי להתחיל את השיחה, אז מי יכול, תוכלו אולי להגיד עוד חלקים קריטיים בעבודת המדען שהם בצד הזה הסובייקטיבי והאמוציונלי. מה ממש חשוב בשביל להיות מדען טוב? אינטואיציה. התלהבות. כן. מזל, כן, נכון. אני רוצה לציין שבמחקר בדרך כלל החוויה היא שדברים לא עובדים. וזה צריך הרבה התלהבות, יצירות נוס. קומוניקטיביות. תקשורת בין אישית, נגיד. למה זה חשוב? אז גם אפשר להגיד פה עוד אחד במיתוס הזה, ש-science is done alone. שהרבה מזה באמת נעשה לבד, אבל הרבה מזה נעשה תוך כדי שיחות עם אנשים, מנחים וסטודנטים, סטודנטים אחרים, שיתופי פעולה, למשל. הרבה מדע עכשיו זה שיתופי פעולה. אתה יודע לעשות משהו, מישהו אחר יודע לעשות משהו אחר, וביחד. ודרך מאוד טובה ליצור אויבים, זה לעשות שיתופי פעולה. אם אתה לא יודע איך לעשות את זה, בגלל שזה דורש כל הזמן תקשורת פתוחה ודיבור על מה קורה ומה יקרה אם וכו', זה קריטי. מה עוד? גם הרצאות וכתיבה וכו', זה גם תקשורת. אז כן, הרבה דברים בצד הזה, אנחנו צריכים במדע לפתח ידע, שפה או משהו כזה על החלקים האלה, אז התרבות שלנו במדע מדגישה את הצדדים האובייקטיביים והרציונליים והיא חרישית על הצדדים האלה. אנחנו סיימנו בהצלחה שליש מהשיחה הזאת, שנקרא for the science as a culture. כלומר, יש תרבות מסוימת עם מיתוס מסוים וזה. החלק השני נקרא culture can be changed. ולפני שאני אעשה את החלק הזה, אני אעשה עוד שיר אחד. זה על השיר הזה הוא על מייק סורט, שהוא מדען אחר, שבלעדיו לא הייתי פה, לא הייתי פרופסור במכון ויצמן וכו'. מה שקרה זה שעברתי מפיזיקה לביולוגיה בפוסט-דוק שלי, אתם עושים מאסטר, דוקטורט, מי שרוצה להמשיך עושה פוסט-דוקטורט בחוץ לארץ בדרך כלל, מסתברת חדשה, במקרה שלי בתחום חדש, לא ידעתי שום דבר. והיה לו סבלנות פשוט להסביר לי כל שאלה הכי פשוטה והכי דבילית, כאילו, היה פשוט ישב והסביר לי ועזר לי מאוד בצורה שהיא מאוד נדיבה גם, כאילו, בלי, הוא לא היה צריך לעשות את זה. אז זה השיר עליו, ו... המוזיקה של לנרד כהן. צריך לכוון צד. Mike takes you down to a place by the centrifuges. It's your first day in the lab. And you don't know what a centrifuge is, and he hands you precious flasks, and you drop them, and they shatter, and you look at him quite meekly, but he says it doesn't matter, they were only the controls. And he gives you of his buffers, and he gives you of his strains, and you wish you had his genome. Or at least you had his brains.
I came to him one morning, an idea had been forming. My transformants weren't transforming, and my swarmers were not swarming. I said, Mike, I'm a failure. I'm gonna work at Happy Burger. I think I'm quitting science, but he says, now don't be hasty. You see, science like the cafeteria, sometimes nasty, sometimes tasty. And he soothes you so discreetly, and you trust in him completely, and your mind, it has been freed, and you know that somewhere something will succeed. Now Mike is packing his papers in a folder. There's a knapsack on his shoulder. His pipette is in its holder, and as he leaves the floor, the shakers all stop shaking, the columns all run dry, and the autoclave stops baking. It'll never be the same. And you know that you must keep him, or at least that you must clone him, and you know that you will miss him, and you know that you will phone him all the time. Mike takes you down. אז תרבות יכולה להשתנות, ותרבות כל הזמן משתנה. למשל, לפני 100 שנה נשים לא יכלו להצביע בעולם. זה תלוי במה, איך על מה מדברים, כאילו, על מה מדברים ועל מה לא מדברים, נקרא את זה כאן. וזה היה בסדר, כולם הסכימו, נשים טובות בבית, מסוכן לתת להם להצביע על מלחמת העולם הראשונה וזה, חוץ מכמה שלא הסכימו, ואחרי כמה עשרות שנים של מאבק זכו בזכות ההצבעה לנשים. עכשיו, אנשים לא משתנים, נגיד, יש עדיין אנשים עם נטיות שוביניסטיות, אבל הפעולות שאנשים עושים, הן כן מאוד משתנות, כי זה תלוי על מה מדברים. אז נגיד היום להגיד, בוא נבטל את זכות ההצבעה לנשים, זה משפט שאי אפשר להגיד יותר. אפשר להגיד אותו, אבל הוא מאוד קיצוני ולא לא הגיוני. אז, מה, איך, אז השאלה רק, איך מדברים, על מה מדברים ואיזה מילים משתמשים. ומה שקורה עכשיו במדע, במכון ויצמן, זה אחד המרכזים שלו, זה שנכנסים לשיח המדעי מילים שהן קשורות לצד הזה. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת, שהיא מילה שבשבילי הפכה את כל ההתייחסות שלי למחקר במעבדה. מילה אחת, אני אספר לכם מילה אחת, נדבר קצת ונסיים. אז זה קשור לסכמה שיש לנו כשאנחנו מתחילים לעשות מחקר. כמו שיקרה לכם, שתתחילו מאסטר נגיד. עכשיו, בתור בני אדם, כל מה שאנחנו עושים, כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו קודם בונים סכמה, שזה בעצם פרדיקציה. נגיד אם אני רוצה לגעת בדבר הזה, אז לפני שאני מתחיל להזיז את היד, המוח כבר מתכנן את המסלול של כל השרירים שלי בערך שנייה קדימה. עכשיו, אם הסכמה שונה מהמציאות, נגיד אני בא, אז אני כאילו מקבל איזה שוק כזה שנקרא דיסוננס קוגניטיבי, שהוא לא רק תסכול, זה משהו לא בסדר עם היקום. עכשיו, מה הסכמה שלנו שאנחנו מתחילים מחקר? אם אנחנו מאמינים לאיך שמלמדים מדע, או מאמרים, טקסטבוקים, אז יכול להיות שיש לנו את הסכמה הבאה, שאם השאלה זה A, והתשובה זה B, מדע זה חצי ישר. מחקר. הבעיה עם הסכמה הזאת, זה כשהניסויים או החישובים התיאורטיים לא מצליחים, או כמנחה, נגיד אם הסטודנט נכנס לדיכאון, זה נחשב זה לא אמור להיות ככה, זה יוצר הרבה מאוד בעלה כזאת, וכמו שתיארתי לכם בסיפור שלי. אז אני מלמד את הסטודנטים שלי סכמה אחרת, שאני חושב שהיא יותר מדויקת. A זה השאלה, B זה התשובה, ויוצאים לדרך. ואז ניסויים לא עובדים. והם לא עובדים. והם לא עובדים.
לא עובדים, לא עובדים, לא עובדים, לא עובדים, לא עובדים. עד שמגיעים למקום שקשור לרגשות שליליים, וזו המילה, אני ככה קוראים לזה, אצלי במעבדה לפחות, הענן, הענן, איך אומרים? לא ה-cloud, i-cloud, מה שזה, the cloud of research. ואתה יכול להיות תקוע בענן, התפלגות זמנים שיש לזנב ארוך, זה יכול להיות שבוע, נגיד, חודש, זה יכול להיות חצי שנה, שנה, זה יכול להיות דוקטורט שלם, קריירה שלמה, אתה מת, אתה עדיין בענן, אתה חוזר קם לתחייה כמדען, תוך הענן, ככה. אבל אם יש לך מספיק תמיכה, לפעמים, בתוך החומרים שיצרת, אתה רואה תשובה חדשה, נקרא לזה C, C, ואתה מחליט ללכת לשם, ואז ניסויים לא עובדים, אבל אתה מגיע לשם, ואז אתה כותב מאמר A חצי, שזה דרך מאוד בהירה וטובה לתקשר, שדיברנו על תקשורת בין אישית, כל עוד אנחנו לא שוכחים כתרבות, נקרא לזה, את הדרך מ-A ל-C. עכשיו, הענן הזה, הוא עומד כשומר על הגבול בין הידוע ללא נודע. בגלל שכדי לגלות משהו חדש באמת, לפחות אחת מהנחות היסוד שלך צריכה להשתנות. אחרת זה לא חדש. וזה מה שאנחנו עושים במחקר. אנחנו כל יום מנסים להביא את עצמנו לגבול בין הנודע ללא נודע, ונתקלים בענן שהוא יכול להיות מאוד לא נעים. כל אחד מתמודד עם אותו בדרך אחרת וכו'. אבל זה האקט שלנו. למה? כדי C הזה הוא כמעט תמיד יותר מעניין ושימושי מפתיע וכו' מ-B. זה הסיבה. עכשיו, שימו לב ששמתי את B, שזה יכול להיות הצעת המחקר שלכם. תתחילו מאסטר, אז אחרי חודש צריכים לכתוב research proposal. מאוד חשוב ה-B הזה, הוא בתוך הידוע, כי אנחנו יודעים אותו, נכון? גם A, שדרך כלל, לפעמים זה בכלל גם השאלה משתנה. חשוב שהוא יהיה מספיק עשיר ופותח כזה, כדי שאפשר יהיה, שזה יהיה שווה להתחיל לצאת לדרך, אבל C זה מה שאנחנו מחפשים. עכשיו, כמנחה, המטרה שלי כמנחה זה, החיים שלי זה כל הזמן אנשים בענן, כולל אני, כן? אז זה עזר לי מאוד המילה הזאת להבין מה לעשות, כי במקום לנטוש את הסטודנט הזה וללכת למישהו שכרגע פה, נגיד, או להזמין מ-eBay שוט כזה ולהפעיל לחץ פסיכולוגי, זה לא עוזר, כי כשבן אדם מרגיש רגשות כמו פחד וסטרס, הדרכי החשיבה מצטמצמות לדרכי חשיבה שמרניות. כדי לצאת מהענן צריך רגשות אחרים, צריך סולידריות ותקווה, שזה הבסיס למה שנקרא playful curiosity, סקרנות שובבה. ואיך לעשות את זה, זאת החידה, כאילו, זה מאוד אישי עם כל אחד. אוקיי, אני רוצה עכשיו לשאול אתכם, אם זה מתאים לחוויה שלכם, הענן הזה, באיזושהי צורה. או לשאול אתכם להגיב. כן. שלא עובדו, אבל בגלל הרצון כל כך להצליח, אז ניסיתי עוד ועוד ועוד ועוד, בדיוק. עד ש... וזה עלה לי, כאילו, נניח, זה עלה לי בשנה שגרמה לי, כאילו, מתבזבז תוך כדי הלימודים, עד שהבאתי. ואז אפשרתי לעצמי, כאילו, להתגע
להתגמש מבחינת השיטות לימוד, ואז התחיל כיוון. אז זה כאילו, אם מצייר את זה, זה מין כזה... ואז הרפאיה זה משהו כזה. אני ממש שמח שאמרת את זה, זו חוויה משותפת וכמעט אוניברסלית בתוך כדי מאסטר ודוקטורט ששנים, חודשים או שנים יכולים להיבנות פה ולהגיד, אתה זוכר משהו שעזר לך, כאילו משהו שעזר לך להרפות? מין אינטרוספקטיבה או פרספקטיבה של עצמך. מה עוד? איזה עוד חוויות? או אולי אני אגיד לכם, איזה דרכים אתם חושבים יכולות לעזור לצאת מהענן או להתמודד איתו? מה יכול לעזור לכם? זה גם מאוד אינדיבידואלי, אני רוצה להגיד. כן. לצאת מהתחום המוכר, כמו לעשות דברים אחרים שהם לא מוכרים. מעולה, כן. כן, זה דבר מדהים מה שאתה אומר, לפעמים התוצאות הן לא נכונות כי באור הזה, אבל הן כן נכונות באור אחר. וזה הרבה פעמים, זה פריצות דרך במדע, הרבה פעמים, אפשר להגיד. קשה לדעת מתי זה משהו שצריך לזרוק אותו לפח, או שזה ה... זה לב העניין, אני חושב, כי אני חושב שהיכולת לעשות את זה היא יכולת שקשורה למשהו רגשי שאנחנו מנסים להגדיר אותו פה, שהוא קצת תמיר בעיניי, אבל הוא... הוא קריטי, כן. מה עוד עוזר? כן. אתה יכול, אם אתה נמצא במסלול הזה, אז לשכוח פשוט מה-A וה-B וה-C וזה שיש מסלול, ופשוט להסתכל, זה לא להסתכל אובייקטיבי, פשוט להסתכל על הנקודה שבה אתה נמצא ולהתעסק רק בחומר שבה אתה נמצא, בלי לחשוב על... ברור שלא לחשוב, וואי, זה ידפוק לי עכשיו את התואר כי אני לא מבין את זה, אבל לא לחשוב בכלל על הקורס, אלא נטו להיות מחובר ל... כאילו, לדבר עצמו, כן, לפרטים שלו. מה עוד? להפסיק לנסות לסיים. מעניין אותי גם, מה... איך להגיד את זה? נגיד אתם עכשיו בענן. אתם רוצים להפסיק לנסות לסיים, אתם רוצים לצאת מהפרספקטיבה הזאת, רוצים לצאת, להתחיל לעשות דברים אחרים. מה אתם עושים? כאילו משהו, מה לעשות מבחינה פרקטית? איך אני עושה את זה? מעולה, קבלה נכתוב פה, קבלה עצמית, permission to be human. עוד. אז אני רוצה כאילו להדגיש את מה שאתה אומר, לדבר עם אנשים אחרים. אז שוב פעם, אנחנו אומרים ש-science is done alone, כאן, ו-together, ששניהם נכונים, אבל ה-together זה... איזה אנשים, אתם בנן, איזה אנשים אתם מחפשים כדי לדבר איתם? מה התכונות שלהם? חברים. חברים, כן, חברים זה לא עובד. מישהו שיודע יותר ממך, כאילו אולי יותר מנוסה. מישהו שיודע משהו אחר ממך. מישהו שבא מרקע אחר. מוכן להקשיב לך, אולי אתה... אז יש הרבה תכונות, וזה באמת תלוי בקונטקסט, נכון, אולי אתה רוצה עצה ספציפית וזה, אבל הדבר הזה של להקשיב, אני רוצה גם... לכתוב פה active listening, שזה מין אטום של התנהגות ש... כמו שאנחנו כולנו יודעים מה זה אטומים, אני חושב, גם המתמטיקאים, נכון? סתם אני צוחק. במדעים כמו מדעי ההתנהגות, זה כמו אטומים, אוקיי? אז מה זה active listening? active listening זה מישהו שעושה מאמץ כדי שתמשיך לדבר. אז אתה בא אליו ומסביר לו, אני תקוע עכשיו, וזה, הוא אומר, כן, תספר לי עוד. הוא אומר, מה, באמת, למה? וזה, שואל שאלות, אתה מספר, ומספר, הוא אומר, תן לי, תגיד, עוד, תן לי עוד. עד שאתה אומר, לא יכול יותר.
אז מתי לספר לי עוד? ואז לפעמים יש עוד קול בתוכך, שלא היה לו, לא היה מי שיקשיב לו, ופתאום אתה שומע אותו. כי הרבה פעמים, תלוי בקונטקסט, הרבה פעמים יש לך עוד נקודת מבט בתוכך, אבל צריך מישהו שיקשיב לך. וזה דבר עצום שאפשר לעשות אחד בשביל השני במדע. אני אומר לכם גם, עכשיו שתחוו כמובן את העבודה הקבוצתית וכו', תראו את החוזק של זה וגם במחקר, לא להיות לבד, כי אי אפשר, לעשות, אי אפשר באמת לעשות מדע בבידוד. אפשר להיות, הרבה עושים לבד, בבידוד אף פעם, אף אחד לא הצליח. גם איינשטיין היה לו את החבר שלו, שהיה מדבר איתו כל יום. גם ניוטון. שלום, אתם בדיוק הגעתם לסוף השיחה שלנו על הצד הרגשי של המדע. אני מאוד מצטער שאתם הפסדתם את זה, זה גם רגש. אבל אולי הם ספרו לכם אם זה אחר כך. מה? כן. נראה שאנשים מקשיבים, אני לא יודע, זה נחמד לי דווקא, אני מרוצה. מה עוד? אנחנו מדברים עכשיו על הרגשה הזאת של תקועים בענן, שהם תקועים במחקר. מה, אז דיברנו על איך לדבר עם אנשים, עם מי לדבר, מה עוד יכול לעזור? כן, אז כשדיברנו על הדבר הזה, אז אני רוצה להגיד ש... את המשפט הבא, אתם יכולים לצטט אותי אחר כך, שתבואו למכון ויצמן או איפה שלא תהיו. כאילו ש... שחופשה בזמן הנכון היא חלק מהשיטה המדעית. אבל אני גם רוצה להגיד, אין דרך אחת לעשות מדע. יש מקום לכל סוג אופי במדע, ויש אנשים שדווקא לעבוד יותר קשה ולהתמקד, זה הדרך. יש אנשים שלעזוב את זה ולעשות חופשה, זה הדרך. צריכים, אתם צריכים, אני חושב, הדבר שלומדים במחקר, יותר מ... איך לעשות סיקוונסינג או איך לפתור משוואות... איזה משוואה נבחר. מה שלומדים, זה אני אולי אסיים לפני השיר האחרון, מה שלומדים במחקר, וזה משהו שאפשר לקחת אותו אחר כך לכל ההמשך, כאילו יש כאלה שימשיכו באקדמיה, יש כאלה שלא, אני מאוד חושב שזה טוב מאוד. מה לומדים במחקר, זה איך להתמודד עם עצמך בתוך הענן. זאת אומרת, רוב המקצועות בעולם שהם A חץ B, הם כבר, מחשב עושה אותם. מה, הדברים החשובים והבוערים שנשארו, הם ענן, יש בהם ענן, כי הם לא ניתנים לאלגוריתם שיעשה אותם. ומה שלומדים במחקר זה הרבה פעמים איך להתמודד עם עצמי, עם האופי האישי שלי, מה עוזר לי פה בדבר הזה, כמו שאמרתם, להסתכל על הנתונים, לראות אותם באור אחר, לעשות את הריפריים הזה. זה רגע מדהים שרואים את השיא, זה פשוט, זה רגע שיא. זה פשוט, זה רגע שמי שמתחיל לעשות מחקר, זה עוד עונג עצום בחיים. מאוד מומלץ. ואם ממשיכים באקדמיה, אפשר לעשות חיים שלמים כאלה, ואם לוקחים את זה למקום אחר, אפשר, אני הייתי לוקח מדענים, או מי שעשה מאסטר או דוקטורט שלי, אם יש לי בעיה באמת קשה בכל תחום שהוא, מישהו שכבר חווה כמה פעמים את המהלך הזה דרך הענן, זה קישור עצום. אוקיי, אז בואו נתחיל צריכים לסיים, יש ארוחת ערב בחוץ. תמיד אוהב לסיים בשיר, עוד שיר. אולי אשאל אתכם על מה, על איזה נושא. או אולי לפני שאני אעשה את זה, אולי יש לי מישהו משהו לומר, אני מרגיש אולי... משהו לומר לפני שאנחנו מסיימים? אני אחכה עד שמישהו יאמר משהו. לבחור את ה-A הלא נכון. ה-A הלא נכון, לא, השאלה הלא נכונה, ה-A, הנקודת מוצא. אוקיי, מה עוד?
אוקיי. חכמים, אתם יודעים. מה עוד? איזה עוד נושא מעניין אתכם? או כל מי שרוצה להגיד משהו. מה זה מספר שלוש? אה, נכון. אמרתי ששלושה חלקים. אני באמת, יש מספר שלוש, אבל המספר שלוש זה, זה כבר שאתם תהיו פה. או תהיו במחקר. זה קשור ל... איך לשנות את התרבות במקום שלכם, במעבדה שלכם, שזה... אבל מי שרוצה לראות את זה, יש לי הרצאה בטד, שאפשר להסתכל על זה, ויש שם גם על הענן וכל זה שמכילה את זה. לי קוראים... אורי אלון. תודה. לא אמרתי. השינוי של התרבות במדע זה חלק מהעיסוק שלי, חוץ ממחקר. אז יש הרבה... פעילות כזאת, בוא נגיד ככה, שהמטרה של השם, המדע יהיה יותר מבוסס על תקשורת בין אישית, יחסי אנוש טובים. אבל אני מקדים את המאוחר, כי אתם עוד לא חייבים, אתם צריך לחוות את זה, מה זה המחקר הזה, זה ממש כדאי, זה ממש מעניין. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I went to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes. Cloud, cloud, sea. A, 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 B. Cloud, cloud, sea. Cloud, sea, cloud, sea. Cloud, sea, cloud, cloud. In the cloud. I felt all flushed with fever, embarrassed by the crowd. As though he found my letters and read each one out loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on. A, A, B, C, C, cloud. A, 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 that's the wrong A. The wrong A, that's the wrong A. It's not even an A, what are you doing here? That's not an A. תודה רבה, זה היה ממש מעניין להכיר אתכם.